אופטימיזציה למנועי החיפוש. לא רק שקידום אתרים הוא בעצם הבסיס לנוכחות אינטרנטית של העסק שלך, אלא שהוא גם מוכח כבעל השפעה ישירה על השורה התחתונה, על ידי הגדלת המעורבות, האמרות, ובסופו של דבר ההכנסות. קידום אתרים מושפע מוידאו הרבה יותר ממה שהרבה אנשים מבינים. לגוגל אכפת מוידאו, מה שאומר שצריך להיות אכפת גם לך. אחת הדרכים המרכזיות שבהן תוכן וידאו יכול לשפר את ה-SEO שלך, קשורה לאלגוריתם החיפוש של גוגל. שים לב, גוגל מעריך שני דברים עיקריים, איכות התוכן והרלוונטיות שלו למונחי החיפוש. כדי לקבוע את שני אלה, גוגל מסתכל לא רק על הטקסט בדף מסוים, אלא הוא גם סורק סוגי מדיה אחרים, כדי לראות בדיוק מה יש לך להציע. אם באתר שלך יש לא רק טקסט אלא גם תמונות ובמיוחד סרטונים, זה אומר שהדפים שלך מגוונים כמו שהם אינפורמטיביים, גוגל מתגמל על כך בדירוג יותר גבוה. למה לעשות קידום אתרים על ידי סרטונים בשיווק נט? אם יש לך כבר מאמרים באתר, שים לב למה שיש לנו להציע לך, אנחנו נמיר את המאמרים באתריך לסרטוני פרזנטור דיגיטלי אנושי, כמוני. ויש לנו מגוון רחב של פרזנטורים דיגיטליים לבחירתך. לאחר שהסרטונים שלך יהיו מוכנים, אנחנו נקדם אותם באופן מיידי בתוצאות החיפוש הראשונות של יוטיוב, תוך כמה ימים בלבד, עד חודש אחד לכל היותר. שים לב, כ-20% מהסרטונים גם ידורגו בעמוד ראשון בגוגל. לאחר מכן תוכל להטמיע את הסרטונים באתרך, או שאנחנו יכולים לעשות גם את זה עבורך, וזהו. כל מה שנותר לך לעשות זה לחכות, ולא הרבה זמן, תוך כמה ימים עד חודש ימים בלבד, אתה תראה שגם האתר שלך מדורג יותר גבוה בתוצאות החיפוש של גוגל, שיטת קידום הסרטונים ביוטיוב ובגוגל, וקידום אתרים באמצעות וידאו בלעדית רק לנו, ופותחה על ידי מומחה שיווק באינטרנט עם ניסיון של 19 שנים בקידום אורגני בגוגל, ארתור קלנדרוב, לתאום שיחת ייעוץ ללא עלות עם ארתור קלנדרוב. לחצו על הקישור או מלאו פרטים בטופס. בהצלחה!